ערב טוב, אהלן, לאן אתה? המאישה. בסדר, נס. ערב טוב, לאן אתם? ערב טוב, לצור יגאל. יש נשק? לא. מה, אתה משוגע? אתה נכנס לצור יגאל בלי נשק? כך, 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 אהלן, ערב טוב. אהלן. ערב טוב, מי אתם? אנחנו להקת בנים, הפורצים. לפרחים, לפרחים. לפרחים? איזה ברח בדיוק? המלה בי תשע. המלה בי תשע. אין רחוב כזה המלה בי תשע. תשומה אותו, בבקשה. תשומה. אני יודע בדיוק מי אתם. אתם אלה שבגללם אני לא ישן בלילות. אתם אלה שבגללם כותבים עליי פוסטים ושומרים על הבית. אתם אלה שבגללם עומדים לפטר אותי. אתם הפורצים. אדוני השומר, אנחנו לא פורצים, אנחנו... השביל פטרולים פה עושים בעיות. אין ביטחון, לא מביא את הביצה. ואם אני רוצה דופן פה פריצה. כולם פחדים עכשיו כספת, זה מה שבטוח. מחר יהיה פה פה בפייסבוק, זה מה שבטוח. היום נרים ספה, אחי אני צריך מיטה. שמענו יש מבצע, תקנה ביילו. תודה שקניתם ילו, איך אני יכול לעזור? וואלה, לא ממש קנינו, אבל אחלה. אדוני, שמענו יש מבצע למיטה אולי? מבצע? תראה, יש לנו מזדלנטיס 2004, 150 אלף שקל. וואו. ערכת קריוקי ב-1800. וואו. וישרים לרכב 450. וואו. אדוני, יש משהו יותר זול ככה, משהו... תבקרתי ולגטיב את הגרון. יש לנו מגנום ב-12. וואו. וואלה, כאן אנחנו עושים עם במבל נרדפים בפרחים. אגור! גלבוע! דה! תשאירו פתחים. לא מפחדים מצ'קלה כתומה. הלהקה פורצים הכי טובה. כולם פחדים עכשיו כספת, זה מה שבטוח. מחר יהיה פה פוסט בפייסבוק, זה מה שבטוח. חסר לי לפטופים, זה יותר אזור פרחים. חסר לי תכשיט, תגידי, פינם מגיבים. הלהקת פורצים, לכל פינה פה מגיעים. אז תנעלו מהר את הדלתות. יש! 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 המשטרה פה. טוב. לא ככה נראו שנות ה-90. לא ככה היו להקות הבנים. כולם פחדים עכשיו כספת, זה מה שבטוח. בטוח? טוב. תנו את גדוד זין להראות לכם על שנות ה-90. קבלו את גדוד זין, גדוד אלמוג.